גור בארץ הזאת, ואהיה עמך ואברכך, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל, והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך. כך אומר הקדוש ברוך הוא ליצחק בפרשת השבוע, כשהוא נמצא בגרר שבאזור עזה. אל תרד מצרימה, אל תצא מעזה, זו הארץ של זרעך, זו השבועה שנשבעתי לאברהם. הנכדים שלך, בני יעקב, בני ישראל, יקימו כאן אומה, ייסדו כאן מדינה, זו הארץ שלהם, לשם כך היא נועדה. על השבועה הזאת, אזרחי ישראל, על השבועה הזאת של אלוהים, על האמת הזאת, שעזה כמו כל ארץ ישראל שייכת לעם שלנו, על האמת הזו חיילינו נלחמים עכשיו בג'באליה ובזיתון, בעזה ובח'אן יונס. זו האמת שלנו, זו גם האמת של העולם הנוצרי שמאמין באמת התנ"כית הזאת, מאמין בקדושת דברי הנביאים, מכיר באמיתות שלהם, של הנבואות שהתקיימו לפני 2500 שנה בשיבת ציון ההיא, ושל אלו שהתקיימו בשיבת ציון של התנועה הציונית שלנו לפני 120 שנה ועד היום הזה. על האמת הזו חיילינו הגיבורים נלחמים ומוסרים את נפשם בשעה זו. ומול האמת הזו ניצב השקר הפלסטיני, השקר של האסלאם הברברי. בזרמים הללו באסלאם יש בכדור הארץ שלהם גבול אחד. אין גבולות, אין מדינות. יש גבול אחד, דר אל אסלאם ודר אל חרב. יש אדמה שנכבשה במאות שנים של כיבוש מוסלמי אכזרי באסיה, באירופה, באפריקה, איפה לא, מזרח התיכון, הבלקנים, ספרד, צרפת, כל אלו הם אדמות וקף, הם מחייבות ג'יהאד כדי להשיבם לאסלאם. ויש דר אל חרב, יש אזור המלחמה, בו תידרש מלחמה כדי להשלים את ההשתלטות על העולם כולו ולהכיל על כולם את חוקי השריעה. אדוני היושב-ראש, בשביל זה לא צריך ארגוני ביון בשביל להכיר את התוכניות הללו, לא צריך את אמ"ן, לא צריך מערכות משוכללות של אומת ההייטק, אף אחד לא מסתיר את התוכנית הזו, היא נשמעת במסגדים באופן יומיומי, בלונדון, ברמאללה, כמו שראינו בשבועות האחרונים גם בעיסאוויה ובבית צפאפא, לחרפתנו היא נשמעת גם במקום הקדוש ביותר לעם היהודי בהר הבית, היא נלמדת בבתי הספר כמה מאות מטרים כאן מהכנסת במזרח ירושלים, לחרפתנו גם בלוד, בנצרת, בטול כרם, בג'נין, בדיוק כפי ששיננו אותה היטב תלמידי בית עזה ובית חנון. זה המה, ברשותך, יש גם את האיך. איך להשתלט על העולם. גם את זה מלמדים מגן הילדים ועד האוניברסיטה, בברזט ועל הזהר. והאיך הוא מאוד פשוט, הכלל הוא פשוט ועתיק יומין, דין מוחמד בסייף. ואני, ברשותך, זה לא לכבודה של הכנסת, אבל אני אצטט את היתולה צדק חלחלי מאיראן. הוא היה אומר, פשוט אם לא נבין ולא נכיר את האויב, לא נוכל לנצח אותו. והוא היה אומר בהדרכות שהוא מעביר לקצינים של משמרות המהפכה, הוא היה אומר ככה: לאלה המתנגדים לרצח אין מקום באסלאם. לאלה המתנגדים לרצח אין מקום באסלאם. הנביא שלנו רצח במו ידיו המבורכות. האימאם שלנו עלי רצח יותר מ-700 איש ביום אחד, כשהוא מתכוון ליהודים, לשבט של בני קורייטה, שהחדית' בעניין שלהם לא פוסח, לא על האונס של אנשים, לא על השבי של הילדים שנלקחו לעבדים, ולא את הגברים שהובלו כפותים למרכז העיר ונשחטו אחד אחרי השני על ידי עלי בסכין אחת. אלו מקורות ההשראה, אני מסיים, של מחבלי החמאס שנהגו by the book בבארי ובכפר עזה, בניר עוז ובראים, ערפו ראשים, שרפו תינוקות, אנסו נשים בדיוק לפי המסורת, כפי שלימדו אותם וכפי שהם מבינים אותה. לא כולם, אבל כפי שהם מבינים אותם. זו המלחמה שלנו, המלחמה של האמת מול השקר, של המוסר מול האכזריות, של ערכי האסלאם הרדיקלי והברברי מול ערכי התנ"ך. המלחמה הזו כבר מזמן מתנהלת גם ברחובות לונדון, פריז ורומא, כפי שאנחנו רואים בשבועות האחרונים, לא פוסחת על ניו יורק ועל וושינגטון. אני אומר את זה כאן, אדוני היושב-ראש, כדי שדברים אלו יישמעו גם למנהיגי העולם, לביידן, למקרון, לפוטין, כיוון שאם חס וחלילה המלחמה כאן לא תסתיים בניצחון מוחץ, זה לא יהיה רק כישלון שלנו, זה יהיה כישלונו ואסונו של העולם כולו.